האולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל היקר, מירושלים, בירתנו הנצחית. איך לא הייתי הערב בבימה, איך. טוב, אבל אני כאן, ירושלים טוב יותר. מה לעשות, ארצנו היקרה, ארצנו המושלמת, ירושלים השלמה, הנצחית, בירת ישראל, מאז, מעולם ולעולם, תמיד, תמיד, תמיד. אנחנו כאן עם תוכנית סוף השבוע של האולפן הפתוח, אילן ציון. וואלה, מזמן לא ראיתי אותך. ממש מזמן. כן, אתמול? כן, ממש, נכון. כשיש מנדלבליט באוויר, אתה נמצא הרבה פה איתנו. אז עכשיו אנחנו, לפי הסיכום, לא, לא, אל תעשה לנו סיכומים. כשאתה מדבר, אתה מוריד את המסכה. אוקיי, עכשיו אני מחזיר, טוב. בסדר. זה הסיכום, הסיכום הוא בריאות, להיות בריא. אוקיי. נועם סלע, אתה כבר עברת את זה, אז אתה קטן עליך, אבל עדיין שומר על הנחיות, אלן. הנחיות זה הנחיות. כן. לכולם, ללא יוצא מן הכלל. טוב, אז קודם כל, רק נאמר לכם, ותראו לי בבקשה שם, חברים, תשימו על המסך את הסרטונים מהטירוף הזה הערב, שוב, אנרכיסטים, שמאלנים, שתוקפים את עמדת השידור של ערוץ 20, לא בפעם הראשונה, פעם השנייה, וזה הצוות שנוסע ברכב, נצור ברכב, לא יכול לצאת, גם הצוות, גם שמעון נהרין שלנו. וככה זה נראה. זה פשוט טירוף מטורף. ואלה לא מפגינים, חברים. אלה שמאל, אנרכיסטים קיצוניים, שהמטרה שלהם זה רק לפגוע כמה שיותר בעם ישראל. זה לא בנו, חברים. זה לא בנו, זה בעם ישראל. זו המטרה שלהם. לא יצליחו אף פעם. אבל מה שאני רוצה כאן לומר בנושא הזה, חשוב יותר. האירוע הזה שאתם רואים על המסך, שהוא חלק מהתקיפה של הצוות שלנו היום בכיכר הבימה בתל אביב, לא היה מתרחש אם משטרת ישראל הייתה מתייחסת לערוץ 20, לימין, כפי שהיא מתייחסת לארון חשמל בבניין של עיתון הארץ. לא היה קורה. זה כמעט 3 שבועות, יום ראשון לפני 2.5 שבועות. תקפו אותנו עשרות, בידי המשטרה יש שמות, יש סרטונים, גם כאלה חשופים, ללא מסכות, סיכנו גם את החיים שלנו, גם מהנושא הזה של הקורונה, גם חטפו מיקרופון מעידית סילמן, גם הערות מיניות שאני לא רוצה להזכיר כאן, כללות שאני לא רוצה להזכיר כאן, שזה מתאים לכאלה שמדברים על תהליכים, זה משם מגיע, ועוד ועוד, ומכות כמובן, ועוד כהנה וכהנה, בידי משטרת ישראל, כל הפרטים. הם יודעים הכל. אגב, גם אם הם לא יודעים, הם יכולים לדעת תוך דקה. זה קל מאוד, אתם יודעים, למשטרת ישראל. מזהים אחד, יכולים להביא אותו, תזמר על האחרים. ככה זה עובד. אבל משטרת ישראל, וזה גם בתל אביב, זו אותה משטרה, הרגש, ארון חשמל, אתמול איזה מטורלל אחד הגיע לבניין עיתון הארץ, וגרם נזק לארון החשמל, גם הוא צריך לשבת. אנחנו מגנים את הכל. אבל המשטרה כתבה שהוא נמלט מהמקום, הוציאה לנו מהר הודעה לתקשורת. איזה מהירות, חבל לכם על הזמן. הרבה יותר מאשר ההודעה לערוץ 20. רגע, לא הייתה הודעה, אני חושב. לא בטוח. מהר מאוד. ותוך חצי שעה עוד הודעה. עצרנו חשוד. אתם מבינים? ארון חשמל, מסכן הארון. מה זה מסכן? מה זה כואב לו? חטף מכות. מה? ארון חשמל מסכן. אבל קוראים לו הארץ, אז הוא לא מסכן. חשוד, עצור, פאק, בתחנה. אל תדאגו, יאכלו אותו. יאכלו אותו מה שהוא עשה לארון, חבל על הזמן. אבל כמעט 3 שבועות השר אוחנה, כמעט 3 שבועות וכלום. כלום. משרד לביטחון הפנים לא בידי ניסנקון, הוא בידי הימין. כלום. לא מבין את זה, באמת שאני לא מבין את זה. לא מבין, לא מצליח להבין איך לא קוראים למפקד התחנה לשאול מה קורה, איך עיתונאים מותקפים בישראל ואיך בגלל המשטרה הותקפנו היום שוב. רק בגלל המשטרה, שלא יספרו לכם סיפורים. כי אם היו עוצרים שם את כמה חשודים שהם יודעים מהם, היו ככה מביאים אותם למעצר, והם היו חוטפים כתבי אישום, אף אחד לא היה מגיע היום לעמדה, אף אחד. ומי שהיה מגיע היה חוטף באבי אביו הרבה יותר. כי הוא יודע מה שהוא עושה. אבל כלום, אוחנה, כלום. מה לעשות? ארון חשמל חשוב לכם כנראה יותר. לך ולמשטרה שלך. אין מה לעשות. צריך לומר את האמת. ככה זה נראה. אז מי שאשם
בתקיפת צוות ערוץ 20, היום פעם נוספת. פעם נוספת זו משטרת ישראל. ומי שתהיה אשמה בפעם הבאה שעיתונאי יחטוף ויושפז בבית חולים, זה אתם שם במשטרת ישראל, לא אף אחד אחר. אנרכיסטים, נכון, אבל בהם צריך לטפל. בהם צריך לטפל. ואם אתם חושבים שם במשטרת ישראל שאתם לא תשמרו עלינו, אז אנחנו לא נשדר מאיפה שאנחנו רוצים, אתם טועים. לא יפחידו אותנו. אף אחד לא יפחיד אותנו. אף אחד. הדבר היחיד שמפחיד אותנו, יפחיד אותנו, זה לא לומר את האמת. ואנחנו בדיוק הפוך. אף אחד לא יפחיד אותנו. ומשטרת ישראל, כדאי שתזוזו. ועכשיו עוד טיפ קטן, משטרת ישראל. אם בשבוע הבא לא יהיו עצורים, בתקיפה הנוכחית ובתקיפה שלפני כ3 שבועות, אני הולך להגיש תלונה נגדכם במחש. ואנחנו נשב למחש על הראש עם מיטב עורכי הדין כדי שתעשו את העבודה שלכם. אתם לא עושים לנו טובה. ואתם יודעים שם במשטרת ישראל, אני, המפרגן הגדול ביותר שלכם בתקשורת בישראל. אני חוטף על זה על הראש. לפעמים מחרדים, שאני מגן גם עליהם המון פעמים. לפעמים משמאל, לפעמים מימין, אותי לא מעניין. אתם יודעים למה? כי אני קשוח יותר מכם, אתם פחדנים. אתם לא עושים את העבודה שלכם. לא יעזור כלום. בעניין הזה אתם לא עושים את העבודה שלכם. יש הרבה דברים שאתם עושים טובים. פרגנו לכם רק לפני כמה ימים בהופעות האדירות של ערוץ 20, חג הסוכות. קיבלתם פרגון שמגיע לכם. אבל כשאתם לא עושים את העבודה, מגיע לכם לחטוף. ואתם תעשו את העבודה שלכם, כי אתם מחויבים לעשות אותה, אתם לא עושים לנו טובה. אתם תתפסו את החשודים, ואתם תעצרו אותם, אתם תחקרו אותם, ואתם תגישו כתב אישום נגד מי שצריך. כי אם לא, אתם תאכלו אותה. אנחנו לא נוותר, חברים. אנחנו לא נשב כאן כמו איזה פקקים סתומים ולא נדבר ולא נעשה שום דבר. ואנחנו שם, משטרת ישראל יקרה, במיוחד לכם, האנרכיסטים של השמאל, אנחנו נשדר מהיכן שבא לנו, בארץ ישראל השלמה, בכולה. היכן שבא לנו, מתי שבא לנו, ואיך שבא לנו. ואם לא נוח לכם, אתם יכולים להמשיך להפגין. אם זו נקראת הפגנה, אילן ציון. תראה. משטרת ישראל, צריך לשים את הדברים האלה על השולחן. 3 שבועות יש להם שמות, אחד לא נחקר. אחד לא נחקר. שלא יספרו לנו סיפורים שם, שהם עסוקים בכל מיני דברים, כי לארון חשמל הם התפנו ברגע. אני רוצה שהצופים שלנו רגע התחילו לחבר את כל ה... אתה מכיר את המשחקים האלה שיש מספרים שמחברים אותם לציור? תתחילו לחבר, בואו נחבר את זה. הדברים שאנחנו... הגיע הזמן שנבין, הם לא מקריים. מה יש לנו פה בעצם? יש לנו פה בעצם הספסוף מהשמאל, שמכה צוות צילום של עיתונאים מהימין. יש לנו משטרה שלא בכלל רוצה לחקור את אותם מעשים. לעומת זאת, מישהו שנמצא בעיתון הארץ ונוגע להם בארון חשמל או משהו קטן שהיא כזה, הם תוך 2 דקות מגישים נגדו כתב אישום. יש אינספור פרשות בישראל שאפשר לראות. אני אגב, יכול להגיד לכם שיש לי אנשים שמגישים עשרות של תלונות למשטרה. אני עוקב אחריהם, אנחנו עוקבים אחריהם. אני רוצה להגיד לכם, אחת עוד לא הבשילה לכלום, לשום כתב אישום ומעשים מאוד חמורים, החל מקריאות לרצח ראש הממשלה והרבה מאוד דברים אחרים. אנחנו רואים מה המשטרה עושה, רבותיי. המשטרה, וצריך להבין, ובועז, תסלח לי, אני לא מדבר שוב על השוטרים, אני מדבר על הגוף כמשטרה, היא כבר מזמן לא שלנו. אוקיי, צריך להבין. עומד בראש האדם שקוראים לו אביחי מנדלבליט, שהוא בעצמו נשלט על ידי קאט כזו של אנשים, מערכת המשפט, שהם למעשה עומדים אחרי כל הספסוף שאתם רואים כאן. כל מה שאנחנו רואים כרגע זה חלק מאותה הפיכה, אבל אני מדבר כל הזמן. צריך להבין שאנחנו מצויים בעיצומה של הפיכה, וימשיכו לרדוף את הימין. והרדיפה הזו היא לא מקרית. ודרך אגב, אני שב חוזר ואומר, אתה עשית, אגב, פעם קודמת אני ראיתי, לא הייתי אז באירוע הזה, אבל ראיתי שיום אחרי זה הגיעו אנשים מהימין, נכון, לתמוך בך, נכון? זה, אגב, היה הצד הכי חכם שנעשה. שים לב שהגיעו אנשים, אף אחד פתאום לא הגיע. אבל לא... הם הגיעו, רק שהם לא התעסקו עם החוקות. כן. יפה, אבל לא כמה עשרות אנשים. העם היה כבר צריך להיות בחוץ עכשיו. אנחנו לא יכולים להשאיר להם את השטח, וזה מה שאני אומר כל הזמן, שתבינו. הם מקבלים המון כוח מזה שאנחנו יושבים, ומסתכלים, מפצחים גרעינים ומסתכלים מה קורה. כאילו, אתם יודעים, כאילו, בוא נראה מה יקרה. זה לא בוא נראה מה יקרה. אנחנו מלחמה על הבית שלנו, ואני רוצה להדגיש, אנשים מתבלבלים, זה מלחמה על הילדים והעתיד שלהם. כי מי שעומד מאחרי כל מה שאנחנו רואים, זה אדם אחד, ואני שב ואומר, קוראים לו אהרון ברק, והאיש הזה יש לו תוכנית שנקראת מדינת כל אזרחיה, וזה כל המאבק עכשיו. כל המאבק עכשיו זה להחיל את התוכנית הזו. ואם אנחנו לא נעלה עכשיו, נלך לרחובות ונראה את העוצמה שלנו, ונגיד, רבותיי, אתם לא תיקחו אותנו כצאן שום טבח, כן? אנחנו נגמור, רבותיי, כמו עדר כבשים שילך, אתם יודעים לאיפה שילך. זה הספסוף שלהם, שתבינו.
זה לא צחוק הסיפור הזה עכשיו. כן, רק שנייה לפני נועם סלע שנשמע אותך, כי חשוב לי לשמוע אותך בעניין הזה, אתה בא מהמשטרה, חשוב לדבר על זה. סוזי סודרי כותבת, ואני קורא דווקא את התגובה שלה, לא ראיתי שגיניתם את האלימות המשטרתית בחתונת הדמים. סוזי יקרה, התשובה בגוף השאלה, לא ראית? תסתכלי שוב. פשוט להסתכל, תראי. כן, אנחנו לא מעלימים שום אירוע. הייתי מתייחס לחתונת הדמים, אבל חתונת הדמים, אני חושב דווקא מהכיוון השני של הפצת קורונה, שזה גם חתונת דמים. בסדר. אבל בהיבט הזה, לפעמים... אתה היית היועץ של השר לביטחון פנים, גלעד ארדן. אתה מכיר את המשטרה. נכון. אני חושב שבהיבט הזה, השר אמיר אוחנה, ואני בטוח שהוא גם יעשה את זה, כי אנחנו רואים פה בעצם תהליך. זה לא היה אירוע נקודתי, מיוחד, מוזר, שקרה ונעלם. יש פה תהליך שהולך ומחמיר. זאת אומרת, היה פעם אחת שחטפו מיקרופונים כאילו לא הביאו מכות, עכשיו ריקלין הולך עם הבטחה, ומחרתיים אנחנו לא יודעים איך זה ייגמר. עכשיו יש פה שני דברים. א', אני לא רואה את החברים, הרי העיתונות זה מקצוע רחב, יש פה עיתונאים משמאל, מימין. שאתמול עיתונאי הותקף, כן, גידי וייץ הותקף, צעקו לו, ביבי, לך הביתה, לא ניתן לך לזרוק את ביבי, אז הוא הותקף. אבל היום, וואלה, הסתכלתי קצת ברשת, אחרי שריקלין הלך עם האבטחים וירקו עליו וכללו אותו, לא ראיתי אף עיתונאי מאף צד בא להגנתו. זאת אומרת, הצביעות פה היא צועקת עד השמה. הם לא מעניינים אותנו. נכון, בהיבט... אתה חושב שאכפת למה עיתונאים, גנים, לא מגנים, כאילו מה הם ראש ממשלה, בהיבט המשטרתי, כל עוד לא יבואו ויעבדו ביד קשה עם המפגינים האלה, עם האנרכיסטים האלה, הם לא מפגינים, עם האנשים שתוקפים עיתונאים, זה לא ייפסק. ואני אגיד לך יותר מזה, אם עכשיו במקרה הזה לא יעצרו את זה, אנחנו בשבוע הבא נדבר על אנשים שיהיו בבית חולים. ולכן המשטרה חייבת, וצריך להזכיר, תקיפת עיתונאי זה לא דבר של מה בכך. אנחנו, כמו שיש עיתונאים... כל תקיפה, כל תקיפה. כל תקיפה, ובעיקר תקיפה... אנחנו לא בואו, אנחנו לא איזה נסיכי על. כל תקיפה, כמוני, כמוך, כל בן אדם, אותו דבר. תוקפים בן אדם, המשטרה צריכה לבצע את עבודתה. אם אני עיתונאי או לא עיתונאי. כשתוקפים עמדה של ערוץ 20, יש פה מסר שרוצים להשתיק ציבור שלם. בדיוק. וזה לא רק בנושא ההפגנות ולא רק בנושא העיתונאות שאתם משדרים. זה בנושא שרוצים פה להשתיק ציבור שלם. נכון. שאומרים לך, רוצים להשתיק ציבור שלם. זה המסר. נכון. שאומרים לראש הממשלה שאני בחרתי בו לך, רוצים להשתיק את הכל שלי. אז רגע לפני שאנחנו נצא להפסקה, חייב להגיד לכם, אני מסתכל כרגע על הודעות המשטרה. ביוצאת עכשיו הודעה לתקשורת אלינו, מדוברות תל אביב. דוברות תל אביב. בהמשך למחאה בתל אביב, המפגינים מקיימים תהלוכה בלתי חוקית ברחבי העיר, תוך שהם צועדים על צירי תנועה מרכזיים, חלקם אינם מקפדים על רווחים כנדרש, ועל עטיית מסכות, ובכך מסכנים את שלומם ובריאותם, ואת שלום משתמשי הדרך, תתתתתת, יש פה הודעה, המשטרה קוראת, המשטרה זה, המשטרה זה. אני אזכור. איפה ערוץ 20, משטרת ישראל? אתמול הוצאתם הודעה על הארון חשמל של הארץ. אתמול הוצאתם הודעה על הארון חשמל של הארץ, חצי שעה אחרי זה הוצאתם עוד הודעה לתקשורת על המעצר של החשוד בפגיעה, בנזק לארון החשמל. לא אמרתי שלא צריך להוציא. איפה פגיעה באנשים? כן. מה? הארון חשוב מחיי אדם? בועז. לא יודע. אולי אתם צריכים קצת ללכת ביום כיפור ליד ארון הקודש, להתחיל לחשוב על הדברים האלה. אנחנו נצא להפסקה קלה. מיד מיד נשוב. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, כאן אולפני ערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. בהפסקה קפצתי רגע לארון חשמל שלנו, שאלתי אותו, תגיד, מה אתה אומר על המצב? לא ענה לי. פתחתי פנימה לראות, אולי... לא, הוא לא מדבר. הוא לא מדבר, הוא לא נפגע מאף אחד. שום דבר לא מפריע לו. הדבר היחידי זה, אם מורידים לו את הכפתור, הוא לא עובד. אבל אפשר תמיד לעלות חזרה. הכל בסדר, משטרת ישראל. הכל בסדר. אבל אנשים, הורים לילדים, הורים לילדים, לא צריכים שהילד שלהם בבית יפקש, שאולי אבא לא יחזור מעבודה. בגלל שמשטרת ישראל, משטרת תל אביב, לא עושה כלום. שלושה שבועות. ולמה? כי היא עסוקה עם ארון חשמל. היא עסוקה. עסוקה במתגים. אם זה עובד או לא עובד. יש לה את כל המשאבים שבעולם. מה לעשות? ניסיתי עם ארון חשמל. לא עובד לנו. לא עובד. לא מצליח. הוא לא עונה לי. משטרת ישראל, תתביישו לכם.
בושה וחרפה הטיפול שלכם. שלושה שבועות אתם לא מזיזים את הישבן שלכם. למה? כי אתם יודעים שאנחנו ילדים טובים, אנחנו לא נעשה רעש. אמא של הרעש אנחנו נעשה, לא נוותר לכם. נגיש תלונות, ונבדוק הכל, ונעשה הכל, ונביא גם את האנשים, לא תביאו אותם, אנחנו נביא את השמות, ונראה מי האנשים, ונראה מי האנשים במשטרת ישראל שלא עושים את העבודה שלהם. לא נוותר. ואני יכול להגיד לכם, עוד לפני אהרון, מבחירי האנשים שעוסקים במשטרת ישראל, כבר הספיק לסמס לי שזה יטופל. מה עד עכשיו, מה רק בגלל שאני מדבר זה יטופל? אהרון מדבר אליכם יותר? אני לא מדבר, קול שלנו לא נשמע. בושה וחרפה. כן, אילן. אני רוצה להגיד למשטרת ישראל שזה פשוט ביזיון. תשמע, אין לי מילים בכלל, אני אומר לך, זה כל כך מביש מה שקורה פה. תשמע, אני רואה בלי סוף מקרים שהמשטרה הזו לא עושה שום דבר. אין לכם טיפת בושה? באמת, אין לכם טיפת בושה? בסדר, הבנתו שהפרקליטות השתלטו עליכם, הבנו שאתם רואים ביועמ"ש כגורם החזק ביותר. איך אתם מעזים כלפי עם ישראל להתנהג בצורה כזאת? אתם מבינים מה שאתם עושים? אתם מבינים שאתם מפקירים את הביטחון שלנו ונותנים את זה בידי קבוצה של קושרים ואתם עכשיו מצייתים להם? אתם צריכים את אנשים עצמאים, אתם צריכים לפעול ולהגן עלינו. מה זה הדבר הזה? איך אתם בכלל מרשים בכלל שיפגעו בעיתונות? עכשיו, אני אגיד לך משהו, בועז. הם יודעים פשוט איפה מוקד הכוח נמצא, והם גם, דרך אגב, אל תבנה על מחש. אני רוצה להגיד משהו על מחש. מחש מושחתת, לא אמרתי שאני בונה. מחש מושחתת, תקשיבו טוב, לא פחות מהפרקליטות. מי ששם את מחש בתוך הפרקליטות, לא ידע מה שהוא עושה. כי החבורת המושחתים בפרקליטות השתלטו גם על מחש. שמו גברת אחת שקוראים לה קרן בר מנחם, שגם היא הפכה לאיזה תפפי כזה של שי ניצן ומנדלבליט. סוגרת תיקים, אנחנו יודעים בדיוק מה שהיא עושה. אי אפשר לסמוך עליהם, הם יודעים שמחש לא תעשה להם שום דבר. צריך להוציא את מחש החוצה מהפרקליטות, צריך להוציא את הפרקליטות מהמשטרה, וצריך להוציא את הפרקליטות מבית המשפט. מספיק כבר עם השרוריה הזו, אנחנו באמצע הפיכה, ואנחנו לא נאפשר את זה. ועם ישראל הגיע הזמן שיתחיל לצאת כבר החוצה. אי אפשר להישאר במצב הזה יותר. אי אפשר להשאיר אותנו בשטח ולהסתכל בטלוויזיה לראות מה שהשמאל עושה. איפה אתם? בוא, אז הסיפור הגדול פה הוא ניסיון השתקה. כשעומדת חבורת אנרכיסטים מסביב לתוכנית של ערוץ 20, ובעצם לא נותנת לשדר לדבר, לא נותנת לריקלין לדבר, הוא לא מסוגל לשמוע את עצמו, הוא לא מסוגל לשדר. הם בעצם, וברגע שהופסק השידור, הם בעצם ניצחו. מה המשימה שלהם? לא, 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 אל תתבלבל, הם לא ניצחו שום דבר. אנחנו מנצחים פעם אחר פעם, ואני אסביר לך. כן. החבורת כלום הזאת, אומרת שאנחנו לא שווים כלום, אבל הם כל הזמן באים אלינו כדי שיראו אותם. זה רק מראה לך מי מנצח. בוא נשים קודם כל... רגע, קודם כל בוא נשים את הדברים על השולחן. בוא נשים את הדברים על השולחן. דבר שני, וחשוב לומר, אנחנו אומרים כל פעם מפגינים. זה לא מפגינים. אנרכיסטים. זה אנרכיסטים. הודעת המשטרה כותבת, הפגנה בלתי חוקית. אלה אנרכיסטים מפירי סגר מסכני חיים. תרתי משמע. גם קורונה וגם את האנשים בשטח. צריך לשים את הדברים על השולחן. וכשאדם מסכן חיים של מישהו, אתה מצפה שהמשטרה תתנפל עליו. לפחות כמו בחתונה אתמול. נכון. שתיכנס אליו הביתה. אבל כלום. הניסיון פה הוא ניסיון השתקה של ציבור שלם. וזה שהם בוחרים דווקא בערוץ 20 ללכת ולנפץ שידורים ולתקוף את אותם שדרנים, זה בשביל להשתיק את הקול של אותו ציבור גדול, הרבה יותר גדול מאותה קבוצת אנרכיסטים. אבל באמת אנחנו, וזה המסר מפה, את הציבור הימני בישראל לא ישתיקו. בטח לא אותם קבוצת אנרכיסטים. ואתה שואל איפה המשטרה? אני שואל לפני כן איפה המשטרה. הרגע קראת את ההודעה של משטרת תל אביב על זה שיש הפרת חוק שהולכים ברחובות תל אביב, מעל קילומטר, מפירים את החוק. ולא עושים כלום. ולא עושים כלום. זה מזעזע. אז מה אתה מצפה? זה מזעזע. אז רגע, אז מה אתה מצפה אם אין אכיפה, אם אין אכיפה סביב ההפגנות, מה אתה מצפה שאחרי זה יבואו ויגנו על ערוץ 20? זה מתחיל בזה. כי אם היו עושים אכיפה אמיתית בהפגנות, גם לא היו באים לערוץ 20. אם הייתה אכיפה אמיתית סביב אותם אנרכיסטים, והם מטפלים בהם ביד קשה, כמו שאמרת. לפחות כמו בחתונה בגלל זה. אני אגיד לך עוד דבר. משטרת ישראל התרגלה שאני מפרגן להם, שאנחנו מפרגנים להם יותר מדי. אמרו, הם מפרגנים לנו, מה אכפת לנו? זאת הבעיה. אז אולי הגיע הזמן שאנחנו נהיה כמו אחרים, ששמים את הכל ולא מעניין, עוד לא מחכים לפרשנות אפילו של הסרטונים, נכנסים בכם בראש, ואז אתם לקקים להם. אולי ככה צריך לעבוד איתכם. אני רוצה להגיד פה משהו. תראו, יש פה איזה, לדעתי, חוסר הבנה לגבי מי זה אנשים האלה. אני אגב רואה אצלי בתגובות, אנשים אומרים, כן, זה כמה אנרכיסטים. זה לא כמה אנרכיסטים, רבותיי. יש לנו פה התארגנות צבאית, תקשיבו טוב, התארגנות ממומנת. צבאית. המימון זה חלק מהסיפור, אבל אני לא מתרגש כל כך מהמימון. אני מתרגש מההתארגנות הצבאית.
יש פה כל מיני קצינים לשעבר, רמטכ"לים לשעבר, אנשי שב"כ לשעבר, שמאורגנים בעץ מסודר שכולל את כל המדינה. אני מודיע לכם, זה רק שאלה של זמן, אז שהם יוצאו גם מאות אלפים החוצה. אנחנו לא יכולים לשבת בשקט. האנשים האלה רוצים לגזול את החירות שלנו, לחסל לנו את הדמוקרטיה, לחסל את הציונות בסוף. דרך אגב, חלקם הגדול לא מבין גם אחרי מי הולך, אבל אל תתרגשו. בכל כל ההפיכות בהיסטוריה בו, אז אתה יודע, שאלה שרצו ועשו את ההפיכה, בסוף היו הראשונים ששרפו להם את הראש או שילמו את המחיר. זה יקרה גם פה. גם אלה המטומטמים האלה שרצים ומעלים את אהרון ברק ואת השיטה שלו, בסוף הם ישלמו על זה, אבל זה כבר מאוחר מדי, כי גם אנחנו נשלם על זה. כן. אנחנו לא יכולים, אני רק חייב להגיד, יש פה מישהו שכותב, 100 איש, מילה פמיליה, עם עלות בייסבול, בכיכר רבים, אבל יהיה שקט. יש לך דקה להסיר את זה, אם לא, אנחנו פשוט חוסמים אותך מהפייסבוק. קח את זה בחשבון. אנחנו לא אלימים כמוהם, לא פסיכים כמוהם, אנחנו לא נוהגים באלימות, יש דרך. אנחנו גם לא צריכים להפגין, כי מה לעשות? צריכים להפגין נגד מה שקורה, אנחנו לא צריכים להפגין נגד הממשלה, כי הממשלה הזאת נבחרת פעם אחר פעם, ראש הממשלה נבחר פעם אחר פעם. עובדתית, כי העם אוהב אותו, מה לעשות? תעשו מה שאתם רוצים, זה רוב העם, אין פה, אתם יכולים להגיד, ביביסט, ביביסט. אז אני אולי, אם אני ביביסט, ואם רוב העם אוהב אותו, אז רוב העם ביביסט. אני רוצה להגיד מה לעשות? לא ככה, זה המספרים. בוא אז ברשותך להגיד משהו לגבי האלימות. אין צורך בשום אלימות, בוא נבין את זה רגע, זה לא עניין של אלימות בכלל. דרך אגב, הדברים הכי אפקטיביים הם בכלל לא אלימים. אנחנו צריכים להראות מחויבות. ודעו לכם, זה שאנשים יוצאים לגשרים, זה שאצלם, זה שאנשים מגיעים שם ועושים הפגנה בכל מקומות, הולכים עם כל מיני צוללות, לא חשוב מה, הדברים האלה משפיעים כי הם מחויבים. אנחנו חייבים להראות את המחויבות שלנו, ולאו דווקא נגדם. אנחנו לנו משימה אחרת, אנחנו לא נלחמים נגד האנשים האלה. אנחנו נלחמים נגד הדיקטטורה המשפטית, נגד השלטון של בגץ ונגד השלטון של הפרקליטות. זה מה שאנחנו נלחמים. אנחנו צריכים לנהל את המאבק שלנו באותה צורה שהם מנהלים, אבל כמובן בלי אלימות, זה מאוד חשוב, לא צריך לימוד. כן, טוב, אני חושב שבמילה אחת לכם שם לפני ההפסקה של מחצית השעה כאן, אתם שם חברי הכנסת או ארגונים שונים שיודעים לעשות השבתות שתוקפים אחות או שתוקפים מישהו אחר, עושים השבתות. ארגון העיתונאים. שקט, אין השבתות. בואו נראה אתכם הדגים משביטים עכשיו דיון בכנסת על זה שתוקפים את האנשים שבלעדיהם אתם לא שווים כלום, כי אתם לא עושים כלום ואנחנו עושים. בואו נראה אתכם עושים משהו, דגים. משביטים, מודיעים, מחר מחרימים דיון, אפילו עם ראש הממשלה. לא משנה, ימין, שמאל, מחרימים. עד שנפסקת כאן התקיפה, עד שמשטרת ישראל תתחיל להזיז את הישבן ותתייחס לבני אדם לפחות כמו שהיא מתייחסת לארון דומם. עד אז, בואו נראה אתכם. אבל מה, אתם יודעים, אני לא מצפה, כבר לא מצפה מכם לכלום. אנחנו, לצערי, עושים את העבודה שלכם, ואתם גם לא משלימים את מה שאנחנו עושים, שזה עוד יותר גרוע. אולי באמת הגיע הזמן שגם נפסיק לעשות. הפסקה קלה ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, כאן באולפננו בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. תמיד כשאני אומר ירושלים, אני נרגע. לא משנה מה היה קודם, אפילו שבהפסקה יצאתי לארון חשמל נוסף בקומה לתחת, גם הוא לא מדבר. לא מוצא ארון שמדבר. אני אחרי התוכנית נוסע לבניין של הארץ, נראה אם ארון מדבר. אולי שם זה ארון? ארון הברית, מי יודע? איך הוא תדעו? איזה ארון? היי, משטרת ישראל, משטרת ישראל, משטרת ישראל. אגב, שאלו אותי כאן בהפסקה, האם בנט צייץ משהו על התקיפה של ערוץ 20 הערב? הוא עוד לא צייץ על התקיפה הקודמת לפני 3 שבועות. אתם עוד לא גמר להכין את זה. ועוד יש לו להכין גם על הקלטות של מנדלבליט, גם על זה עוד לא הכין. איך אתם רוצים שהכל ביחד? קשה לו. קשה לו לבנט. קשה, כי אנחנו ימין וכנראה שהוא לא. מה קורה, בנט? מה קורה? אין ציוצים, שום דבר לא מעניין. על מנדלבליט אנחנו מבינים, אתם חברים, גם הילד לא צייצה על מנדלבליט. כלום. כאילו לא קרה כלום. כלום, לא קרה כלום. לא צריך להגיד כלום, לא היה כלום, אין כלום. אצל ראש הממשלה נתניהו זה נכון. אגב, היום התאריך העברי של ראש הממשלה, יום הולדת. מזל טוב, אדוני ראש הממשלה. מזל טוב. צריך לומר, מזל טוב לעם ישראל. בנט, ציוץ קטן. קטן, לא יברחו המנדטים מהסקר, הכל בסדר. לא יברח השמאל אם תגיד שלא תוקפים עיתונאים. לא יברח השמאל אם תגיד, הלו, מנדלבליט, מה? מה הקטע? אתם יודעים שם החברים בימינה, ואגב, תתפלאו כולם,
אני רוצה שימינה תקבל יותר מנדטים, אני רוצה ממשלת ימין כאן, הרי לא תלך ולא תשב עם הערבים, לא תשב עם השמאל, אני לא אוכל את כל הקשקשת, ואני לא חי בתוך הקשקושי, ילך עם ליברמן ועם לפיד וזה. בנט רוצה להשיג כמה שיותר מנדטים, וככה צריך לפעול בפוליטיקה, לא משנה מאיפה. בריכת הדגים, כמו שפרסמתי אמש, ככה זה עובד, ובקטע הזה לא הלך בדרך אחרת, הוא מחפש דרך, מה לעשות, ככה זה עובד, זה בסדר. הלוואי ולימין היו יותר מנדטים. הלוואי, אתם לא מבינים את המשמעות, אנחנו מתפללים פה לממשלת ימין. אפשר. אבל ימינה, יקרה, אתם מתנהגים כמו שמאלה. תתחילו לקחת ימין. הלו, תוקפים את ערוץ 20 פעמיים, חוץ מסמוטריץ', אתם לא מדברים בכלל. כלום. מנדלבליט, אתם לא אומרים מילה, למה מה קרה? בגלל שזה היה מינוי שלך הילד שקד, בגלל שאתם חברים. למה? יש פה משהו שמריח לא טוב, אני צריך לומר את האמת. אני אשמח להתייחס לזה. משהו שמריח לא טוב. העסק פה מריח לא טוב, חברים מימינה. לא טוב. עם שלם פה זוהם ועצבני, כולל המצביעים שלכם בימינה, על מה שעושה מנדלבליט, ואתם לא אומרים מילה. משהו פה מריח לא טוב. אי אפשר להסתיר את זה. משהו פה לא בסדר. גלה לכם, כשהם באים להתראיין פה, עד שהם מגיעים, הם מבקשים תמיד לא לדבר על מנדלבליט. אמיתי. למה? מה, יש לכם איזה פחד ממשהו שאולי יתפור גם אתכם? אל תדאגו, אם תגיעו גבוה גם אתכם הוא יתפור. אל תדאגו, זו אותה שיטה. כמו שתפרו אותו. כמו שאילן ציון תמיד אומר, הוא בטח הרחיב על זה עוד מעט. זה לא ראש הממשלה מחפשים, מחפשים פה את המערכת, לגמור פה את הסיפור. להוריד מהבמה את כל אלה שרוצים להתנהל רגיל, שהם ינהלו אותנו. מה קרה ימינה? מה, אתם מפחדים? מה, אתם מפחדים? מנדלבליט? צאו כמו גברים, אתם נבחרי ציבור, מקבלים את הכסף מאיתנו. משכורת שלנו, משכורת שלכם, הכסף שלנו. צאו ותגידו, על מנדלבליט מילה, עזבו ערוץ 20, יאללה, לא צריך. עזבו הפגנות, אל תגנו. מילה על מנדלבליט. קלטות, שדיברתי כאן שנתיים, אני מדבר על זה, מילה לא ציצו. כלום, לא שקד, לא בנט. שנתיים, כלום. עוד פעם קלטות, כלום. ראיית הזהב, כלום. שום כלום, שקט מהימין של ימינה. על מנדלבליט. באמת לא נתפס, שאני חושב על זה, כמה שאני מנסה לחשוב על זה עוד יותר, לא נתפס. מה קורה לכם? מה, אתם גם בקומבינה? לא יודע. לא נתפס. לא נתפס, בנט שקד, אוהבים אתכם, אבל אתם לא אוהבים, כנראה, הרבה אנשים. כי אם אתם לא מטפלים בבעיה, אתם חלק מהבעיה. לא בסדר, לא נתפס, לא מובן, והגיע הזמן שנדבר על זה בקול גדול. אתם שומרים על מנדלבליט. זו עובדה. לא רק אתם, אגב, יש גם בליכוד כמה ששומרים עליו. לא רק ימינה. לא תחשבו עכשיו שאני עושה פוליטיקה. גם בליכוד, הדגים האלה שאני מדבר עליהם הרבה זמן, מי שלא מדבר נגדו ולא פועל נגדו, הולך איתו. אין הסבר אחר. אין הסבר אחר. לא יכול להיות שעם שלם יושב בבית ומתעצבן, ואתם עובר לכם כאן. לא קיים. בושה וחרפה. כן. תראה, אני חושב שבועז, שיש לך פה את כל הראיות, אתה פשוט... פשוט נתת לנו את כל הראיות, אבל השגת את המסקנה הלא נכונה. לדעתי, כן, כמובן. אני חושב שאתה משיג את הלא נכונה. כל אחד חושב משהו אחר. זה עכשיו מתחיל לעניין את הצופים שאנחנו מתווכחים, וזה מצוין. לא, אנחנו לא מתווכחים. אני בדרך כלל לא מתווכח. בסדר, אוקיי. אז אני אגב אומר, בדיוק את המסקנה הפשוטה, בנט ושקד הם שותפים מלאים של מערכת המשפט, הם שני אופורטוניסטים, הם אלה שמובילים את ימינה. יש בימינה כמה אנשים שעושים קולות כאלה, כמו שאתה אמרת, של כביכול ימנים. זה לא מפלגת ימין. עכשיו, הרבה אנשים כותבים לי, מה פתאום, הם יותר ימנים מנתניהו. אז אני רוצה רגע לדבר שנייה על מה זה ימין בכלל. כל הזמן יש שימוש במילה ימין, כאילו כביכול כאיזשהו פרס. אנחנו כרגע בהקשר של הפיכה על ידי מערכת המשפט. לכן זה לא משנה מבחינתי אם מישהו בעד להקים איזו התנחלות על איזו גבעה ביהודה ושומרון. הדבר היחיד שכרגע משנה לי, זה מי מוכן ללחום במערכת המשפט ולפרק את הבגץ הזה, לסלק את אהרון ברק הביתה, להוריד את מנדלבליט לרמה של יועץ רגיל, ולהחזיר את הסמכויות לממשלה. זה הנקודה של ימין עכשיו. זה ימין, זה המשמעות של ימין עכשיו. ולכן, כרגע, בנט ושקד הם לא ימין בכלל. הם בכלל שותפים של מערכת המשפט. הם אופורטוניסטים, ולמעשה, מכאן גם ההתנהגות שלהם. זה נורא נורא ברור. אני חושב, עכשיו, לכן אני כל כך מודאג מעליית הכוח שלהם. כי אני, בניגוד אליך, בועז,
מאוד מאוד חושש מזה שהם יגדלו. לא אכפת לי רק בעניין של הקואליציה. ברור לי שהשניים האלה, שני החבר'ה שאני עוקב אחריהם כבר המון המון זמן, ויש לי כבר תיק על כל אחד מהם, לדעתי, אב קרס כבר, על מעשים שהם עשו. אין לי ספק שהם יסכלו בכל דרך, כל רפורמה במערכת המשפט. עכשיו, לגבי אנשים בליכוד שאמרת, יש לא מעטים שהם כפילים של בנט ושקד בתוך הליכוד, דרך אגב. יש הרבה כאלה. ואמרתי כבר הרבה זמן, אנחנו בתואר עם ישראל נדאג, שאנחנו נדאג לנקות את רשימת הליכוד, מכל מי שלא יילחם מערכת המשפט. מה זה אנחנו נדאג? מה זה אנחנו נדאג? אני לא תפקידי לנקות את רשימת הליכוד. מה זה אנחנו נדאג? אני לא אומר איך, אבל אני אומר שיתחיל תהליך, יתחיל תהליך. אני לא רוצה לדבר על מה שאנחנו נעשה. אנחנו לא מדברים על הליך. אבל אנחנו נדאג, ואני אומר את זה לצופים, אנחנו רוצים את זה למצוא את הכוח התקשורתי שלנו. אנחנו בערוץ הזה, זו התוכנית שלך, ולזה אתה לקחת את הדגל. אני עוצר את הדברים שלך ואומר, אנחנו לא נדאג שום דבר בליכוד. הליכוד לא ענייני לדאוג למה יהיה בליכוד. אבל לא, לא אתה. ממש לא. אבל אתה אומר, אבל אתה... שהמצביעים ידאגו. לא, זה ברור. זה מה שאנחנו אומרים. אתה אומר אנחנו זה לא. לא, אנחנו קוראים למצביעים כמובן, לעשות את הדבר הזה, להבין. לא, אנחנו לא קוראים למצביעים. אני קורא. אתה קורא. אנחנו לא קוראים כלום. אנחנו כל אחד שיצביע למה שהוא רוצה, למרץ, לעבודה, אם יישאר מהם משהו, לכחול לבן, אם יישאר מהם משהו, כי ראש הממשלה פרק את כולם בדרך. מצוין. אנחנו לא קוראים לאף אחד. לי מותר לקרוא? מה? לי מותר לקרוא? אתה יכול, כן, אתה פרשן, אתה לא מייצג את הערוץ כאן בקטע הזה. אני לא מייצג את הערוץ, אני לא מייצג את בועז, אני מייצג את עצמי. ואני קורא עכשיו לאנשים, לכל המצביעים של הליכוד, לבוא חשבון עם כל מי שאתם רואים עכשיו ששותק, שלא פועל נגד מערכת המשפט, שלא מגנה את האלימות הזו, ויותר מזה אני אומר גם דבר נורא חשוב, הגיע הזמן שחברי הכנסת והשרים שלנו בליכוד, שזה בעיני המפלגה הציונית היחידה, בעצם שיכולה לעשות את המלחמה הזו, הגיע הזמן שהם יגידו את האמת לציבור. מספיק עם המשחק הזה כאילו שיש לכם סמכויות. הלו מה אנחנו לא יודעים? אין לכם שום סמכויות. טוב. הבנו. אני בניגוד, אני רק בניגוד אליך חייב לומר שאני קורא לכל תושב בישראל לבוא חשבון עם נבחר ציבור שלא עושה את מה שהוא שלח אותו. מרץ, עבודה, ליכוד, ימינה, כולם. בועז. ש"ס, יהדות התורה. אנחנו לא בוחרים מפלגות כאן. אני קורא לא לימין. אני בכלל לא מדבר על ימין. אתם כל הדיון פה ימין ושמאל. אני בכלל, שאני ראיתי את ההקלטות של מנדלבליט, וזה גם ההקלטות הקודמות שאתה הבאת, אני בכלל לא מסתכל על זה כסוגיה של ימין או שמאל. אני מסתכל על זה כסוגיה של אזרח ישראלי שחשובה לו הדמוקרטיה במדינת ישראל. וכל אזרח ישראלי שחשובה לו הדמוקרטיה במדינת ישראל, וזה לא משנה אם הוא מצביע מרץ או מצביע כך. מה שמשנה זה שהוא רואה שהיועץ המשפטי לממשלה אומר בקולו שתפרו לו תיק, שהיועץ המשפטי לממשלה אומר בקולו ששי ניצן מספר 2 שלו מחזיק אותו בגרון, זה דבר שצריך להריד את אמות הסיפים של כל אזרח ישראלי. נדבר, זה גם, נדבר גם על זה עוד מעט. רוני אשלי כאן עם זה אייקון שלי, של גולשת, אז רוני בחורה. בועז, אז למה לא עשית זובר למיקי זוהר כאשר תקף את מנדלבליט? תפתחי את התוכנית של אתמול, תקשיבי מה אמרת של מיקי זוהר בעניין הזה. צייצתי שהוא צודק בדברים שהוא אומר, אבל אמרתי בשידור שזו טעות, כי היה צריך להשאיר את כל המערכת על מנדלבליט, ולא להעביר אותה לליכוד חזרה. אמרתי את זה אתמול. אגב, בהפסקה, רגע לפני שנצא להפסקה, בהפסקה תרשו לי עוד פעם לצאת לארון שלישי, ואני הולך לבדוק שאם אני אפתח את הדלת, אולי אני אמצא שם את תומר שווקי שהמשטרה מחפשת. אולי הוא שם, אולי מחפשים אותו בארונות. מה זה מחפשת אותו? אתה מבין? יכול להיות שהוא באחד הארונות. אז משטרת ישראל, אני הולך להתגייס לשירותכם, אני ארד לקומה מינוס אחת, אולי תומר שווקי בתוך הארון. מי יודע? מי יודע? לא שאני באמת כל כך רוצה להתעסק בו, הוא בן אדם פרטי ולא מעניין אותי, אבל אם יש דברים בגו, בדברים שאילן אומר, והדברים שמה... גם מה שאילן אומר, מריחים ככה לכיוון של מה שאילן אומר, לפחות תוכיחו לנו אחרת. אז בואו נחפש יחד את תומר. יאללה לארון, הפסקה קלה. אנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים לחלק האחרון של התוכנית. ירדתי בהפסקה למינוס אחת, פתחתי את ארון חשמל נוסף, תומר שווקי לא היה שם. רגע, אולי הם עשו פיצול בארון. אולי הוא בפיצול בכלל, איך לא חשבתי על זה? ואולי מאשרים הרי גם פיצולים. איך לא חשבתי על זה, יאללה. אפשר עוד הפסקה, חבר'ה, אני צריך לבדוק שוב בארון, שלא יברח מהפיצול. חנוך עוז, תגיש תלונה, פיצול בארון. כן, צר לי שאנחנו צריכים לצחוק על זה שה... מי שמנהל אותנו מושחתים, האלה שמנהלים אותנו מושחתים, עוברים עבירות פליליות, ואנחנו
העולם כמנהגו נוהג, הכל בסדר. בסדר. הם מחליטים לסגור את תיק המניות, שבכלל לא צריך אפילו לפתוח בעניין הזה, והם מתעסקים בכל הדברים האלה, כל הזמן תפירות, הם מנהלים את המדינה. אבל הם בעצמם מושחתים. אבל חשוב, חשוב לשמור את הדיון הזה, כמו שאמרתי מקודם. זה לא דיון של שמאל וימין, זה דיון של אזרחי ישראל שרוצים מדינה יהודית ודמוקרטית, ורואים שהמערכת שאמונה על המשפט, על אכיפת החוק, היא מערכת רקובה. כי אם מי שעומד בראש המערכת אומר, דינה זילבר תפרה אותי, מה זאת אומרת? הוא נכנס לכיסא של היועץ המשפטי כשהוא יודע שתופרים תיקים. ואז מה קורה? לא רק שתופרים תיקים, הוא גם אומר, סוחטים אותי. אה, לא, אני מזכיר לך שגם על ויינשטיין הוא אמר שהוא תופר אותו. זה לא פעם ראשונה שאומר שתופרים אותו. מעולה, הוא אמר את זה, בדיוק, הוא אמר את זה לפני, הוא נכנס לתפקיד, והקלטות הן גם אחרי שהוא נכנס לתפקיד. אז שכל אזרח ישראלי ממוצע רואה את זה, הוא צריך לשאול את עצמו שאלה אחת. איך אני יכול לישון בשקט בלילה, שזה עומד בראש המערכת? שי מלול מצטרף אלינו, אהלן. אהלן, איזה כיף. ככף ברשת לאחרונה, כבר אני איתך, אני רק רוצה לקרוא את מה שאינה כותבת לנו. תקשיב טוב, אדון אילן ציון, תאמן. אינה שלנו היא עושה לנו את כל העבודה המשפטית מאחורי הקלעים בחוקים של הכנסת, רצויה יודעת. היא כותבת לי כך, על מנת לטפל בקצינים אחראים במשטרת תל אביב על פי סעיף 7 לפקודת המשטרה, היא מצטטת, השר לביטחון פנים רשאי למנות שוטר או אדם אחר, למלא כל תפקיד מתפקידיו של קצין משטרה בכיר או להשתמש בכל סמכות מסמכויותיו. כמו כן, לפי סעיף 21, באותה פקודה, השר רשאי להרחיק שוטר בכל עת שירצה. הגיע הזמן למשחק הכיסאות במשטרת ישראל. מי שלא אוכף, חוטף. או מתחלף. כל הכבוד, ואנחנו אם סמכויות יש, אז יש אחלה, להשתמש. כל הכבוד. אחלה, חרוץ. צודקת, חוטף כן. ומתחלף. טוב, שי מלול, תשמע, אתה... למה הבאתי אותך? אני חייב להגיד לך למה בזיקה שתגיע לכאן לתוכנית, כי כל תוכנית כותבים לי, תביא את שי מלול, תביא את שי מלול. איזה מחמא. תביא את שי מלול, תביא את שי מלול. נובניקים. בסדר, אבל תשמע, לפני באמת, קודם כל עיתונאי ותיק כבר, נכון? רדיו דרום. 27 שנים, כן, עברנו. המון שנים בתחום, אבל מה שצריך לומר אולי בתקופה האחרונה הקפיץ אותך היה ברשת רעיון. מרים הגזענית. כן, יש לך תוכנית נכון רשת שאתה משדר? כן, אני למעשה משדר מהפייסבוק. אני מהראשונים שהבנתי שאפשר להגיע לחשיפה יפה דרך... אני מהראשונים. אכלת אותה? העתקתי ממך. אני מודה. אני בסדר. העתקתי את הפורמט ממך. תשאל את אהרון, הוא יגיד לך, יש לנו פה אהרון לדבר. זה ברור. אבל אני הצלחתי להבין, אחרי שאתה התחלת... עזוב אותי, נו, אני צוחק. שאפשר להגיע לעשות אלפי צפיות, ובאמת אני מגיע, הכל בזכות פלטפורמה. אבל אז אתה מראיין ואז אני מראיין את מרים הגזענית, שאלתה לי לקו הטלפון מתל אביב, ודיברנו על כך שאני תומך... למה אתה לסחוט, צריך לומר? כן. לימדה אותך לסחוט. אני קניתי כן, גלגל הצלה עם, אתה יודע, ברווז כזה. ואז למעשה, היא אמרה לי, אתה תומך נתניהו ואתה מרוקאי, אני דורשת ממך לעזוב. אמרתי לה, איך אני אעשה? יש קורונה, אין טיסות. אז היא אמרה לי, אתה יכול לסחוט. לסחוט. אמרתי לה, אני אשחה עד מרוקו, אני צריך גלגל הצלה. ואז היא אמרה לי שסבא וסבתא שלך קיבלו רק גזזת, חבל שהם לא קיבלו סרטן. תקשיב, הסרטון הזה... וצריך לומר ששמרת שם על קור רוח יחסית. שאני בדרך כלל, אומנם לא כמוך, אבל אני בדרך כלל חריף מאוד. לא כמוך, אני הרע. אתה, כן. אני צריך ללמוד את זה. אחר כך יש לנו פה ארון, חבל לך על הזמן. כן, אז הסרטון הזה הגיע לכל העולם. קיבלתי טלפונים, בעיקר ממרוקו, מאנשים שאמרו לי, שי, איך מגיעים למרים? אז אני פונה פה... אולי דרך התוכנית שלך... לא, היא לא מעיינת אותנו. עדיף לדבר עליהם, מיכל, לתת להם את הבמה. אבל זה רק מראה מהאנשים האלה, וזה באמת מתחבר לנו לכל הדברים האלה. אתה רואה תגובות, ראיתי שידור שלך לפני שבאת לתוכנית, הסתכלתי אחד השידורים שלך, 2,000 תגובות שם. כן. וחייב לומר, יש שם חבר'ה מכל הגוונים, מכל המינים. לגמרי. בהחלט יפה. כן, קודם כל אני חייב לומר שהפלטפורמת שידור שלנו, אנחנו משדרים ישראלים מצייצים, וטל שטיין... אז הם משלמים פה, תדע לך, כי זה אתה תשלם אחר כך. לא, זה דף פייסבוק בסך הכל. לא, תשלם, אנחנו עושים גם בפיצול אצלנו. אוקיי, אז רק אני אגיד משפט אחד, שאנחנו מצליחים להגיע להרבה מאוד קהל, ודווקא אני מחפש את הקהל השמאלני, כי אתה יודע להביא פאנל... עזוב אותך, זה גזזת, יגידו לך, ויגידו לך תסחל למרוקו. ואז אני מצליח להגיע ל-2,000 תגובות, כי פתאום אחד מהשמאלנים אומר מילה אחת, ואז כל ה-200 ו-300 ימנים קופצים עליו. אתה רואה את הדברים, הדברים שאמרו לו, זה דברים דומים שאמרו לנו בהתקפות בהפגנות, וכשהלכתי עם מיקרופון בצורה פשוטה, באמת אמיתית, ליד מעון ראש הממשלה, אתמול לימד אותי אחד הגולשים להגיד שטח הפקר. במקום בלפור, מעכשיו זה שטח ההפקר. נכון. הלכתי לשם ונתתי להם מיקרופון, אמרתי להם, תגידו מה שאתם רוצים. בוא, מה אתם רוצים? קחו במה.
חטפתי בקבוקים וכללות וכל מיני צורות שעשו לי בידיים. כשאין מה להגיד, זה מה שעושים. אין להם מה להגיד. אין להם מה להגיד. נגמר להם הטייטל הזה, רק לא ביבי, רק לא ביבי. זה אותם אנשים, זה קו מחבר של אותם אנשים מתנסים, גזענים, אנרכיסטים, אלה שתקפו אותך זה אותם מרים, ומרים זה אותם... שם אלו, אנחנו לא נזמח עוד לארח אותך כאן אצלנו. אני חייב הסבר לכולם, כי שואלים אותי כאן מה קורה עם האולפן הפתוח, ומה קורה עם זה, וביום ראשון יש תוכנית אחרת. קודם כל, ביום ראשון, חבל לכם על הזמן, שתי תוכניות שיהיו לכם בשעה 10, גם עדן הראל, גם גיל ססובר, אתם הולכים ליהנות ולצחוק, ולשעה קלאסה לכל הדברים האלה. ולכל המודאגים, קודם כל אני יוצא לזה שבוע קצת חופשה והכנה. מצפות לכם הפתעות עוד בערוץ 20, שחבל, אני אומר לכם את זה כל הזמן ואתם רואים, יום אחרי יום, עוד טלנטים, עוד תוכניות, עוד התקדמויות, עוד דברים, ואני אגלה לכם, גם האולפן הפתוח, אנחנו רק משנים שעה ועוד הפתעות. אתם בשבוע הבא הולכים להיות מופתעים. גם אתה מנדלבליט, אבל עוד הרבה אחרים. אתם הולכים להיות מופתעים. תודה רבה לכולם כאן. תודה רבה. צריכים לסיים. תודה לכם שיהיה שבוע, סוף שבוע מושלם. ותודה לכם חיילי צהל היקרים, שאתם שומרים עלינו בכל מקום. גם לכם השוטרים, דרך אגב. צריך לעשות כל העבודה. אבל תודה רבה לכולם. כל מי ששומר על ישראל, זה הכי חשוב. שבת שלום, שבת מלכה, בשורות טובות, ורק טוב, רק בשורות טובות.